זה ייצור ענק מעין כמותו. הנה, חזר זיר לעומתו. אוי לי! זנבו ארוך גופו סעיר, מפרצופו גם שד יחביר. קרנף חדות מצחו היום, במרכזו שיער אדום! בקצה אפו חישוק זהוב ריחו, מצחין מרגל חוף וציפורנף שחורות נורא, הכל אמת, אני נשתב זהה. הבק רוב, הבק רוב, הבק רוב, הבק רוב עולה! מה הוא עושה בדיוק? ישוף, מה הוא עושה בדיוק? מה בקרוב עושה בדיוק? עוד רגע, עוד רגע, עוד רגע, עוד רגע, תקשיבו, זה בדוק. הוא אל הספרייה פולש, על כל הספרים מקשקש. הבקרוב, הבקרוב, אימא לה, הבקרוב. עורב מאחורי העץ ואת גישותיו תולש. הבקרוב, הבקרוב, אין יחמת והבקרוב. חלב יחמיד שעון יעצור, הוא השם שבגרב יש חור. הבקרוב הוא זה שעושה בכל גרב חור. מה עוד הוא יעשה לנו? כן, מה עוד יעשה לנו? מה עוד יעשה לנו? גם אתם דוגמאות תיתנו. אם הוא נמצא לו תקום בזמן? כן, כן, זה מצוין. אולי דווקא חוט הזנב גנב. דוגמה טובה, תורמי עכשיו. ביתך בבוץ הוא ילחלק. כמו על עכבר עליך דורך. מהיר, שובר לי. עושה מיד. מאיר תינוקות בתוך שניות. מדביק אותך בווירוסים. מוריד אותך מהפסים. מוחק פסיים. משפריץ עליי. את הגן הוא הפך לי. באוזן משך לי. גנב לדבש. נכאים ממש. ריסק שיניים. את נעורה. וזאת היא האמת, רבותיי. נלב איך אותו נתפוס, נמצא מה שבקרוב אוהב להרוס. ספרים. כלי אוכל. צבעים. שאל. זה כל מה שהורס הגאון. בואו נחפור ואת הדברים ממש על סף פתחון נשים. הוא יפול ונציל חבר. הסיוט הנורא סוף סוף ייגמר. הבקרוב. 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 עכשיו לכו הביתה ושובו עם הציוד. הבקרוב. הבקרוב. לא ניכנע לבקרוב. נציל את כריסטופר רובין. הבקרוב הזה עבוד! הבקרוב, הבקרוב, נציל את כריסטופר רובין, לא נתבהל ולא נרעד. זכרו כולם בשבילך! בסוף הוא תמיד ינצח הטוב ואנחנו עוד נשוב, ובקרוב! בקרוב! קרוב! נשמע כמו בקרוב! קרוב! נו טוב, שיהיה בהצלחה!